טוב, אז בואו נעשה קצת תרגילים, נפתור קצת תרגילים האמת, עם מערכת הצירים. אז בואו נראה, נתונה מערכת צירים, פה יש לנו את y, ופה יש לנו את x. סמנו את הנקודות הבאות, a, 5 ו-3. אז אמרנו שאם יש לנו את a עם 5 ו-3, אמרנו ש-A, שהמספר הראשון שקרוב לסימון של הנקודה זה X, והמספר השני זה Y. אז בואו נראה. A, X זה 5. אז אנחנו יודעים שה-0 זה ראשית הצירים, זה המפגש, החיתוך של שני הצירים. בואו נספור ימינה, 1, 2, 3, 4, 5. זה ה-5 שלנו. מה-X הזה נספור 3, 1, 2, 3, איפה ספרנו את ה-3? על ה-Y. אז A של 5 ו-3, זאת הנקודה. זאת הנקודה A. ואנחנו בנקודה B, מינוס 7 ו-1. אז מינוס 7 זה ה-X. מינוס 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. פה זה מינוס 7, זה x, ו-1, זה y, הנה הנקודה. 1, זה b, בואו נכתוב b, וזה מינוס 7, ו-1, זאת הנקודה. בואו נסמן את הנקודות באדום, זה יהיה לנו קצת, זה ה-a, וזה b. טוב, נעבור לצבע הירוק שלנו, C, אנחנו ב-C. אז ב-C כתוב לנו 6 ומינוס 2. אז אנחנו יודעים ש-6 זה ה-X ומינוס 2 זה ה-Y. בואו נראה, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ומינוס 2 זה ה-Y. נרד למטה, 1, 2. ירדנו למטה, כי זה מינוס. מינוס. כל המספרים מתחת לציר ה-X על ציר ה-Y הם מינוס. אז זאת הנקודה C. מה כתוב ב-C? 6 ומינוס 2. נמשיך הלאה ל-D. D זה מינוס 4 ומינוס 1. עכשיו D מינוס 4 זה ה-X. כן, מינוס 4 זה ה-X. אמרנו שכל מה שקרוב לסימון של הנקודה זה X. והמספר השני זה יהיה ה-Y. אז אם מינוס 4 זה X, 1, 2, 3, 4 זה מינוס 4 ומינוס 1. מינוס 1 זאת הנקודה. זאת הנקודה D. בואו נסמן את הנקודות האלה בצבע. זה D וזה C. אתם רואים? ואלה D זה היה מינוס 4 ומינוס 1. זהו. ועכשיו נעבור הלאה. מה מבקשים? למצוא את שיעורי הנקודה A. מה השיעור של הנקודה A? בואו נמצא. אנחנו נרד למטה, נלך 1, 2, 3, 4. אנחנו יודעים ש-X שווה ל-4. ונרד למטה 1, 2, 3, 4, 5. ו-Y שווה ל-5. אז איך נכתוב את A? 4 ו-5. זה שיעורי הנקודה A. ואני הוספתי לכם גם את B. בואו נראה איך נמצא את שיעורי הנקודה B. נרד למטה. בואו נראה כמה זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז אני יודעת ש-X שווה ל-6 ב-B, ו-Y, 1, 2. Y שווה ל-2. אז אני אכתוב B, 6 ו-2. ואלה השיעורים, זה וזה. ככה כותבים את השיעורים. אמרנו, מה שהכי קרוב לסימון הנקודה, סימון הנקודה זה A, כותבים את ה-X, והמספר אחריו כותבים את ה-Y. וזהו, פשוט. להתראות בשיעור הבא.